אתה שואל אותי שאלה. למה קיבלת תה ואנחנו לא? אז עכשיו, אני מאוד כועס על זה ש... שאלתי לך שאלה שכזאת. אז עכשיו, אני שואל את השאלה, או אני את עצמי, אני עזבתי אותך. אני כועס כי איך ב... אני כועס על זה שאיך... מה פתאום שאלת שאלה כזאת? אז זה אומר, אתה לא אמור לשאול את השאלה הזאת. אז אני שואל את עצמי. אני עכשיו, זה רק ביני לבין עצמי. הוא לא אמור לשאול את השאלה הזאת. ואני שואל האם זאת האמת. אני בודק, האם זאת האמת או לא האמת. ואז אני אומר, כן, זאת האמת מבחינתי, זו האמת שלי, זה ככה תודה מתרצת את האמת שלה, כן? ואז, אוקיי, זה האמת שלי שאתה לא היית אמור לשאול את השאלה הזאת, ואז אני שואל, רגע, מה קרה במציאות? שאלת. זה אומר, הרעיון שאתה לא אמור לשאול את השאלה הזאת הוא משהו שאני מדמיין. אין לזה קשר למה שקרה. נכון. נכון? זה אומר, אני רואה שאני דמיינתי את הרעיון הזה? אתה האמנת בו. לא, אני דמיינתי אותו. זה שאני האמנתי בו ברור לי. אוקיי. רק לפני שהאמנתי בו, אני דמיינתי את הרעיון הזה. ואני אעשה את זה עוד פעם. אני מדמיין שאתה לא, אמור, לא היית אמור לשאול את זה, את השאלה. כן. אני דמיינתי את זה. המציאות, מה שקרה, הראה לי אחרת. אתה שאלת אותי את השאלה. אוקיי, אני מבין, אבל זה בא מתוך איזושהי הנחה, איזושהי, אני חושב, הבנה שמה שקורה במציאות זה מה שצריך לקרות. כן. אוקיי, אז ההתנגשות היא באמת... אפילו אם אין לי את ההבנה הזאת, אני יכול לראות שמה שקרה במציאות כבר קרה. זה נכון. זה אומר... אתה חושב כבר זה לא רלוונטי בכלל כל ה... זה אומר שאם אני אלך אחורה מההבנה הזאת, אני אבין שכמובן זה קרה, משמע, בין אם אני חושב שאין טעויות או יש טעויות, זה קרה. בין אם זה היה אמור לקרות או לא היה אמור לקרות, זה במילא קרה. עכשיו אני רב עם משהו שכבר קרה. נכון. אז עכשיו, מכיוון שזה הנקודה פתיחה שלי, כשאני מאמין למחשבה שהיא אמיתית, אני כבר רב עם מה שקרה. עכשיו יש לי ללכת אחורה. אתה לא היית אמור להגיד את מה שאמרת. האם זאת האמת? אז בתוכי כן, זאת האמת. ואז אני, עכשיו אני שואל את השאלה הבאה, מה קרה במציאות? כי זה בעצם מתחיל לראות לי, רגע, מה קרה ומה אני מדמיין שהיה אמור או לא היה אמור לקרות. אוקיי, מה קרה במציאות? שאלת את השאלה. אז הרעיון שלא היית אמור לשאול את השאלה, הוא אמיתי או לא אמיתי? אני יכול ללכת הכי רחוק... לא, תישאר עם הדוגמה. לא, בדוגמה הזאת אני יכול... הכי רחוק שאני יכול ללכת זה... אני לא באמת יודע. רק הנקודת ייחוס להבדלה זה מה קרה במציאות. מה קרה במציאות? ששאלתי. אז לא היית אמור לשאול האם זאת האמת לעומת מה שקרה במציאות. זה כבר קרה. מה אתה רואה? אני רואה איזושהי התנגדות לראות את מה שאתה מנסה... אתה רואה בוא נשאר, חוץ מההתנגדות זה רק רעיון, נכון? אל תזוז, אל תזיז את העיניים. התנגדות זה רק מחשבה שמופיעה, נכון? היא אולי מתבטאה בפיזית. כן. רק מי רואה אותה? אז יש משהו שרואה, אז זה סתם רעיון. סתם רעיון, אני פשוט עושה את זה יותר מהר, כי אני אולי רואה את זה בכל כך בהירות. כן. אני רואה שזה ריק. אוקיי, נחזור חזרה, ונסתכל עוד פעם. הרעיון, מחשבה, לא היית אמור להגיד מה שאמרת, זה מחשבה? אמונה, כן. מחשבה, כן. מחשבה. כן. אם הייתי כותב את זה על הלוח, מחשבה. זה מחשבה, נכון? כן. המחשבה הזאת היא רק מחשבה, נכון? מה שקרה, קרה. אתה אמרת את מה שאמרת. בואו
בוא נעזוב אם אני תופס את זה, לא תופס את זה, אם אמרת את זה או לא אמרת את זה. מבחינתי אמרת את זה כי אני התגבתי לזה. זה אומר כמו אובייקט, הגבתי לאובייקט. הגבתי למלל שהוא נתפס דרך חוש השמיעה, שזה אובייקט, נכון? כל האובייקטים נתפסים דרך חמשת החושים. זה אומר חוש השמיעה, הקול, שינה, המלל, הוא כמו אובייקט. זה שאנחנו לא רואים אותו כמו כוס, כמו כיסא, זה סיפור אחר. בסדר? אובייקט זה כאילו כל דבר שיש לו התחלה וסוף, הוא מוגדר, הוא משהו. אובייקט זה כל חפץ שנתפס דרך חמשת החושים. ומחשבה זה גם אובייקט? לא. מחשבה אי אפשר לתפוס עם חמשת החושים. יש לו שם וצורה שזה... נכון. רק המחשבה היא מופשטת ואובייקט הוא גשמי. אוקיי. בסדר? אז מה עשינו? עוד פעם תהליך של לחדד את היכולת, הבדלה. בלי הבדלה אי אפשר, אין שחרור. אין שחרור, אין מצב. מי שיחשוב אחרת הוא רק יישאר לחשוב עם המחשבות האלה. הוא לא ישתחרר. אי אפשר להפריד את הכיסויים. אי אפשר, זה לא עובד. זה אומר, אתה לא היית אמור להגיד את זה, זה מחשבה, נכון? כן. מה קרה במציאות? אמרת. אז המציאות זה כבר קרה, זה אומר עכשיו זה הסדר העליון כנגד המחשבה. נכון. בסדר? כי זה קרה. זה אומר האם המחשבה הזאת כנגד מה שקרה אמיתית או לא אמיתית? כנגד זה לא. הבעיה היא שאני לא רואה את הסדר העליון, זה לא משהו שהוא אמיתי בשבילי. מה נקרא? מה? מה שאמרת זה הסדר העליון בשבילי. כי זה כבר קרה, נכון? אם זה כל הזמן המריבה. בסדר, רק זה קרה, זה הסדר העליון. זה אני לא מצליח להבין. אוקיי, בואו נסתכל, מה זה אומר סדר עליון? לפני, מה זה הסדר העליון? זה שאני שותה תה זה הסדר העליון. מה שקורה. שאין טעויות במציאות אולי, זה חלק מזה גם, לא? אוקיי. מה שקורה, אין טעויות, זה אותו דבר. למה זה הסדר העליון? הוא לא יכול לקרות אחר. אוקיי, מה עוד סיבה? קרוב. זה כבר קרה. זה מה שכבר קרה. זה כבר קרה, אני לא יכול לשנות את זה. לא משנה מה אני חושב על זה, זה כבר קרה. נכון? נתן לכם משהו, הוא נשבר. זה קרה כבר. אתם יכולים לנסות להדביק את זה, אולי תצליחו, אולי לא, זה כבר נשבר. עכשיו, מה שקורה, המחשבה מתחילה לריב עם זה. אבל אפשר לחשוב, זה לא היה צריך לקרות. ככה היא מתחילה לריב עם זה. זה לא משנה את זה שזה כבר קרה. נכון? זה כבר נגמר, זה קרה, זהו, נשבר. אתם גם לא יכולים לעשות rewind אחורה, שהצנצנת תעלה חזרה ותעמוד שם. זה רק בסרטים. כן? זה אומר, לא משנה מה אני חושב על זה, זה כבר קרה. זה אומר, זה הסיבה שזה הסדר האלה. זה הסיבה היחידה, זה לא איזה משהו רוחני, זה לא איזה משהו נעלה. זה בכלל, הידע בכלל הוא מתעסק עם ההבדלה הזאת. הוא אומר, אתה חייב להיות הרבה יותר מכונס, להבדיל בין מי שאתה למחשבות, מה אתה בכלל בתגובה לאובייקטים של העולם, איפה אתה? אתה עוד רחוק. לכן בנון דואל הוא מתחיל בכלל עם סופר אימפוזישן. סופר אימפוזישן, הלבשה, תמיד זה על משהו חיצוני ותמיד זה רגשי. אני תכף אפתח את זה כי הייתה בקשה היום שאני אגע מה ההבדל בין סופר אימפוזישן ופרוג'קשן, שיש ביניהם הבדל. הבנת את ההבדלה? אז הצורה הכי פשוטה בשביל שתפנים את זה, כי אתה רוצה לדעת את האמת. יצא לנו אפילו לדבר כשלא היינו פה בסקייפ. זה אומר, יש לך את הכמיהה. עכשיו יש לך לשים את זה, put it into test, לשים את זה למבחן. ביום יום. ביום יום זה המבחן כל הזמן. נכון. אז עכשיו, כל פעם שאתה מרגיש חמוץ, אני קורא לזה חמוץ. למה? כי אולי זה לא ממש כועס. אולי אתה מרגיש נחס, אתה מרגיש מקובץ, תמיד זה חמוץ.
מלפפונים חמוצים, אתם יודעים מה קורה להם כשמציסים אותם? מתכווצים. מתכווצים, כן? אז תמיד התכווצות, זה אומר אתה מזדהה עם איזה מחשבות, כן? ואז אתה הולך אחורה, ולראות, רגע, האחורה זה תמיד אמור לא אמור. אולי היה אמור לדבר ככה, אם זאת האמת, תראה מה קרה במציאות, וכנגד זה תראה אם הרעיון הזה הוא אמיתי. זה בדרך כלל מה שאני עושה, ואני מרגיש ש... לא, לא, אתה לא עושה, כי אני הרגע שיתפתי איתך מה לעשות. תעשה את זה בצורה מאוד מדויקת. אני עושה. ככה? כן. אוקיי. כן. איך? משהו קורה, ואז אני מגיב לזה בצורה מאוד חזקה, ואני משתדל לא לפעול על זה, ולהבין מאיזה מחשבה זה בא. אז זה באמת לוקח תמיד לאזור המחשבות שלא אמור לקרות. אוקיי. כל הווריאציות שלהם. ואז? ואז, כאילו, אני מרגיש את הרגש מאוד עצום בגוף, והרגע שיש לו איזשהו רצון משלו להמשיך את ההזנה הזו. אין לו. אז לי יש. לאגו אולי. אוקיי. או, אני לא יודע. יש איזה משהו שמפתה להמשיך את הגלגל הזה, ואני משתדל כאילו לעמוד ולתת לגל הזה לעבור. אז אני בא ואני יודע, יש כלים שהם חדים ומדויקים. אם תצמדו לעקרונות ולכלים שהם מדויקים, הם עובדים. כן? ואז אני לא צריך להמציא נואנס משל עצמי, וריאציה משל עצמי. אם יש סכין, והוא כבר, הוא סכין, והוא יודע לחתוך, יכול להיות שהוא מתקיים מדי פעם, אז מחדדים אותו, ויש דרך לחדד את התודעה, בשביל לבנות שהיא תהיה יותר מרוכזת ולוקח. אז עכשיו, הדרך הכי פשוטה, אני הולך אחורה, לראות, זה לא היה אמור להיות ככה, האם זאת האמת? בודק כנגד מה קרה במציאות, ורואה אם לא דמיינתי שזה לא אמור להיות ככה. אם אני מזהה שזה לא אמיתי כי דמיינתי את זה, אני לא אמשיך להיצמד לזה. נכון. אם אני לא מזהה שזה לא אמיתי, עדיין אני מושקע בזה, כי עדיין אני איפשהו מאמין שזה אמיתי. זה אומר, התהליך... זה בדיוק התהליך. אוקיי, אז הוא לא שלם. לא. גם הרובד הזה הוא לא שלם, רק הוא רובד מאוד חשוב בשביל שתתחיל לראות, זה כמו עזבת את הרגש, התעסקת עם המחשבות, עלית על הקומה השנייה, וראית שהרעיון הוא דמיוני. זה אומר, לא... ראיתי שהרעיון גרם לכל. כן, והרעיון הזה הוא דמיוני. לא תואם את מה שקרה. זה אומר שהוא לא אמיתי. פה אני עוד לא לעשות את ה... זה אומר, דמיינתי אותו. נכון? מה זה מחשבה? קודם ישבנו, ישבת, ונמחשת את עצמך או לא, עברו מחשבות? כן. הייתה מחשבה אחת שהיא הייתה אמיתית? או הכל היה דמיון? מה החוויה שלך? אני כל הזמן שואל את עצמי את השאלות האלה ומנסה להבין מה זה לך, אמיתי. לך, לך, לך לחוויה. אוקיי, זה טוב. לוקח לפעמים לתודעה איזה רגע ורובדים להפנים מה זה בכלל אמיתי. כן. אז מה זה? אמיתי זה אולי רק מה שקורה עכשיו. זה רובד אחד, זה הנקודת הייחוס הראשונה להבדלה. מה שקורה עכשיו לעומת המחשבות שלי, שהן לא נוגעות בזה אף פעם, שהן תמיד על זה, אתה יכול לחשוב על המציאות, אבל זה לא המציאות אף פעם. מה זה אומר? שאתה חולם. אה, וחלום זה דבר אמיתי? לא. אז אם אתה מבין, תמיד תלך לחלום, מצב חלום, ותראה, אוקיי, חלום, חלמתי את זה. נראה לי בחלום של לגמרי אמיתי, התעוררתי, הבנתי שכל מה שחלמתי היה דמיוני, נכון? זה משהו ממש דרסטי, כאילו. אוקיי. ממש לקחת את כל החשיבה ולהגיד, לא. הכל חלום. זאת האמת, רק כן. בוא נתחיל כל פעם עם מחשבה שמופיעה, וכשאני מזוהה איתה, לבחון אותה אם היא אמיתית או לא. כי אני לא יכול להגיע לנקודה, להקשה הזאת שהכל לא אמיתי, ששום מחשבה היא לא אמיתית, כי גם ההבנה הזאת היא, רגע אחרי זה תעלה מחשבה שאני אזדהה איתה, נכון. ואני אמין שהיא אמיתית. נכון. אז ההבנה הזאת כבר חלפה. נכון. זה לא כלי. אני מרגיש שככל שאני יותר מודע,
כאילו יש מחשבות שהן יותר מפתות גם, כאילו. בסדר. הן כאילו מחשבות יותר גבוהות, חדשות. כן, מחשבות. אינטליגנטיות, ואז זה כאילו... יש לנו להבין שכל המחשבות הן אותו דבר. ריקות לא אמיתיות, לא ממשיות. דמיון, לגמרי. אין, כל המחשבות הן אותו דבר. כן. מה שבאירון קטי אומרת זה לרשום את הדברים, כי נורא קל, כשאתה רק חושב על זה מאוד, המחשבה היא הרבה פעמים מתעתעת ומוציאה אותנו מהעבודה הזאת או מההבדלה. נכון. אז היא מדברת על לרשום, כי אז זה יותר מרוכז ויותר... רק אמור לא אמור, האם זאת האמת? לא צריך לרשום. כי זה אומר, אתה תלך הרבה עם דף, אתה דף ועת, כי אתה... הוא לא אמור לצפצף, הוא לא אמור להיות כתנועה, אני אמור כבר להיות להגיע שם, הוא לא היה אמור לדבר אליי ככה, לא הייתי אמור לדבר ככה, זה תעשו את זה לייב. כן? אתם לא עושים חקירה מלאה, אתם רק שואלים. אמור, לא אמור, לייב. ככה אתם מכניסים את זה לתוך החיים. אם אתם רוצים לרשום את המשפט הזה ולשאול האם זאת האמת, ואז לשאול מה קורה במציאות ולראות שזה לא אמיתי, גם בסדר. כן? אני לא מדבר על חקירה מלאה, אני מדבר על ממש הבדלה שהיא עם סכין לבוא, לחתוך את זה אחרי שזה כבר קרה. תמיד זה אחרי שזה קרה. בסדר? אז שנייה, אולי עוד יש לך את השאלה. כשאתה אומר, כשאתה מדבר על סדר עליון, אז יש לי משהו שמתנגד לזה במובן שההבדלה היא רגע אחרי שהמציאות קרתה. אבל מה קורה כשאנחנו רגע לפני שהמציאות קורית? זאת אומרת, נניח ואתה היית בעל הסמכות ובסיטואציה הזאת מבחינת המשחקי תפקיד, והיית רוצה בפעם הבאה למנוע שאלה כזאת שתבוא. אז מה היית עושה כדי למנוע את זה? וזה גם בחלום. לא הייתי רוצה שלהימנע משום דבר. למה? הייתי רוצה לראות אם יש משהו שעדיין אני מזדהה איתו בתוכי. שאם השאלה הזאת תעלה, האם עדיין אני מזדהה עם איזה רעיון בתוכי. אז אני לא רוצה למנוע שום דבר, משום דבר שיעלה בתוכי. לעלות. אז לא הייתי רוצה למנוע ש... אוקיי, אז זה ברור, בואי נחזור רגע לשאלה. בואי נחזור לשאלה. אני מתכוונת כבן, לא אתה, אלא בן אדם שנמצא כבעל סמכות בסיטואציה, ועל פי וישק דבר, זאת אומרת, במובן שהוא... זה אותו דבר, אני באותו מצב. כי אם אני בא לחברת תעופה והם אומרים לי, בסדר, $100 על השינוי כרטיס, ואנחנו מגיעים לשדה תעופה ואומרים לי, טוב, דרך אגב, עשו טעות בשדה תעופה, רק תשלם עוד כסף, אין בעל הסמכות. אני יכול להגיד להם, תודה רבה, לא רוצה, אני אגיד, בסדר, אני משלם, כי אני רוצה לטוס. בסדר? אין בעל הסמכות, אל תתבלבלו. כל מה שקורה במציאות, הכל קורה, ותמיד אתה חושב, אתה בעל סמכות או יש משהו אחר בעל סמכות? זה לא... אחרי זה, זה יכול להיות גם הגוף. קורה משהו בגוף, הוא בעל הסמכות עכשיו. נכון? הוא לא שואל אותי מה אני רוצה. נכון? בואי נחזור. מישהו בעל סמכות, ו? והוא תופס את עצמו כאחראי על הנורמות, על מה מותר, מה אסור. עכשיו, ברור לי שהשאלה... הוא אחראי. היא בקונטקסט, השאלה שלי היא בקונטקסט כאילו הסוציאלי, לא, השאלה שלי היא לא ממש, זאת אומרת, יש לי כאן ערבוב בין הקונטקסט של העבודה ההתפתחותית, של איך אני רוצה ללמוד את הכלי החדש להתנהל בסיטואציה הזאת, לבין הקונטקסט של המשחק של החיים, שבו למשל כשאני הולכת לעבודה, אז יש את הקונטקסט של משחק החיים שצריך לדעת איך להתנהל. לא, זה אומר, אני שומע פה הבדלה. וזה מה שגם קודם הסברתי. אל תעשו הבדלה בין אני עכשיו יושב במדיטציה והחיים,
אני עכשיו עושה עבודה, ואחרי זה אני הולך לעבודה. זהו. כן? אז איך מונים את הבלבול הזה שאני אהיה אחד פה ופה? פה, זאת אומרת, אחד פה, ויחד עם זאת גם אני בן אדם שרוצה לשנות את המציאות של החיים שלי, לא רק לעשות הבדלה רגע אחרי שזה קורה. אני רוצה, אבל אם אני רואה שהשאלה שהופנתה אליי היא באמת לא במקום, ברובד מסוים... אין דבר כזה. אחרת היא לא הייתה מופנית אליי. זה בעצם מה נקודת מבט של האגו, הוא רוצה להיות בשליטה. זה אומר הוא רוצה את הדברים איך שהוא רוצה. ובעצם זה לא מה שאת באמת רוצה. את לא רוצה את הדברים כמו שאת רוצה. את רוצה להיות אחד עם מה שקורה. כי כשאת רוצה את הדברים כמו שאת רוצה, את חווה הרבה תסכול, קונפליקט, מלחמה. וכשאת אחד עם מה שקורה, את חווה לפחות הרמוניה ושלווה. אז מה את רוצה? הרמוניה ושלווה, לא? רק יש בלבול, כי את מדמיינת שאת רוצה, שאם תשיג את מה שאת רוצה, תחווי הרמוניה ושלווה. רק בינתיים את חווה מלחמה. מקבלת בדיוק ההפך. זה אומר, אם את מזהה את הבלבול, הרי את רוצה להיות חופשייה מהרצון, לא? אז אם תהיי אחד עם מה שקורה, את חופשייה מהרצון. אז לא צריך לעשות כל כך הרבה תנועות לעתיד בשביל להיות אחד עם מה שקורה. תחזרו לראות מה באמת קורה, ואם תראו מה באמת קורה, אתם מתמזגים עם מה שקורה. זה הרבה יותר מהיר, גם זה הרבה יותר קרוב, במקום ללכת החוצה, לבזבז כל כך הרבה אנרגיה, להיות בכל כך דאגה אם זה יקרה או לא יקרה. תחזרו למה שקורה, זה נקודת כניסה הרבה יותר מהירה וקרובה. אני פשוט עדיין לא הבנתי מה השאלה לגמרי. לא הבנתי על מה את מכוונת, תחשבי על זה שתוכלי לתת דוגמה, שאולי אני אנסה להצליח לעשות סדר שם. אני חושבת שאולי יש פה איזשהו... חושבת בשבילה? לא, אני פשוט משהו שכבר מלווה אותי מאז שהתחלת את השיחה איתו, זה בעצם, אני רואה בתוכי שחלק מהמחשבות, כשקרה משהו, ואני בוחשת בהם, אני קוראת לזה בוחשת, זה בשביל באמת, יש לי איזו מחשבה שאם אני אחשוב על זה, אני אמנע את זה בעתיד, או אני אעשה את זה בצורה אחרת, אני אתנהג בצורה אחרת, כאילו למידה כלשהי יש לי שם. אוקיי, אז אני... בואי נשאר עם זה. זה אומר שאת מאמינה שזה אמיתי. נכון? זה אומר שאת מאמינה שמה שאת חושבת הוא אמיתי. כן. זה אומר את מזדהה עם זה. ואל תדאגי, זה ימשיך לשחק את זה, אין ספור פעמים, בנואנסים שונים, כל עוד את מאמינה שזה אמיתי, את תהיי בתגובה לזה. וחוץ מזה, אוקיי, אם את מנסה להימנע ממשהו, זה אומר, את נמנעת, את מפחדת, או מתחושה או ממחשבות מסוימות, להסתכל עליהן. בעצם מה שאת אומרת, את משמרת את ההזדהות ואת הכאב ואת הסבל בתוכך, במקום לבחון את זה ולהשתחרר. ואז אני אשאל, מה את באמת רוצה? את רוצה להמשיך לשמר את הכאב ולהחיות אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, או להשתחרר ממנו? מה? אני רואה. ומה את רוצה? להשתחרר, אני רואה את התעתוע. בשביל להשתחרר, את חייבת לראות אם המחשבה היא אמיתית או לא אמיתית. תראו, התודעה... זה מצחיק, אני כאילו רואה שהמחשבה היא לא אמיתית, ואני רוצה להימנע, זה מין... אז את לא רואה, את לא רואה מספיק לעומק. זה אומר, ראית רק חלק, לא הסתובבת סביב זה. רבותיי, תדמיינו שאתם עובדים עם המחשבות, אתם יוצאים לגן, לטבע, ואתם מגיעים לאיזה עץ, ואתם מסתכלים על העץ, ורואים מה קורה על הסבים מסביב, ואתם ניגשים ולראות איך הוא מתנהג. אתם חייבים לגשת ככה לעולם המחשבות, רבותיי, לעולם הדמיונות. אתם רוצים לגשת ולראות את זה מכל הכיוונים, ומה זה מייצר בתוככם, ואיך מגיבים לזה, ואם אני מאמין לזה, ואם, אוקיי, ואם זה אמיתי, אוקיי, זה אמיתי, אולי נסתכל על זה מאוד זווית.
אחרת זה באים ב... אין ראייה חודרת. מה זה אומר? אין ראייה חודרת, זה אומר יש תגובתיות עדיין. כשיש תגובתיות זה כמו אני אבוא לעץ, אני נבעל מהעץ, אני לא אסתובב סביבו. אני אתרחק. אני לא ניגש לדבר, אני לא ניגש אליו. כי אני בתגובה לזה, אני חושש מזה. אז אוקיי, ההרגל אני חושש, נסגר, תעזרו קצת אומץ, תחזרו. תלמדו את זה, לא יהיה לכם ברירה, אף אחד לא יעשה את זה בשבילכם. אתם תצטרכו למצוא את הדרך איך לגשת לעץ הזה. והוא יעשה כל מיני קולות ויבהיל אתכם, רק הוא לא נושך. אין שם, זה כלום, זה תמונה מנטלית. מה לגבי משהו שאנחנו רוצים דווקא לנחס לעצמנו? מחשבות שאנחנו באמת נבהלים ויש מחשבות שאנחנו נהנים שהם את אלה שהם בעצם אתה מקטלק כטובים אתה רוצה עוד מהם ואלה ששלילים אתה רוצה פחות מהם זה התנועה גם רוצה אנחנו את העבודה צריכה להיות עם שניהם ברור גם מחשבות טובות יש להם אבל לא כן אותו דבר זה אותו דבר זה הטובות זה בדיוק כמו מחשבות רעות, רק התגובתיות, רוצה יותר, רוצה פחות. אבל זה אותו דבר. אותו דבר. רגע, רגע. בהמשך של... איך קוראים לך? אלה. בהמשך של מה שאלה אמרה, שכאילו, יש רצון ללמוד מהטעויות שעשינו. אז אם עשיתי משהו שהוא בעיניי לא... הוא טעות, צעקתי על מישהו וכו' וכו', אז אני אומרת, זה לא אמור היה לקרות, אבל זה קרה. אבל אני לא רוצה שזה יקרה עוד פעם. אז אני צריכה להיות שם וללמוד מה גרם לי לעשות את זה. זה אמיתי. אני לא יכולה להגיד שזה לא אמיתי. העניין הוא שאת לא תלמדי כלום, כלום. עד שתביני שבעצם משהו קרם לזה הוא משהו שאת דמיינת. והוא לא אמיתי. כל מה שתביני אחרת, ימשיך, את תמשיכי לכעוס. אני מוכן... אז ברור לי. זה אומר, הלמידה... זה ברור לי. אז רגע, יש פה רק למידה אחת. אין לי מה, גם להבין מה כעסתי. הסיבה שכעסתי, כי דמיינתי שזה לא אמור להיות ככה, ואז אני צריך לבדוק אם מה שדמיינתי הוא אמיתי. האם מה שאני חולם הוא באמת אמיתי. לא, הוא לא היה אמיתי, התגובה הייתה, אבל הייתה עכשיו... התגובה כבר נגמרה. אוקיי, אבל אני לא רוצה שאם זה יקרה עוד פעם, אז אני צריכה לחשוב על זה, איך ואיך לא לחזור על זה, ו... וזה פעם עבד לך? כשחשבתי על משהו שעשיתי ולא רציתי שזה יחזור שוב? כן. לפעמים? כן. לפעמים. כן. לא מספיק טוב. אני אומר לך, בכנות. אבל זה שהרווחתי פעם אחת שלא חזרתי על הטעות הזאת, זה כבר רווח נקי. לא. אז אני אתן עוד קו מחשבה. נהפוך הוא. אני אזמין אותך לכעוס עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וכל פעם את ההזדמנות לראות אם כעס בגלל משהו שדמיין והאמן שזה אמיתי. כל פעם תראי שזה לא אמיתי ולא אמיתי, לא אמיתי. פתאום, סיטואציה כזאת ואחרת ועוד אחת ועוד אחת, את מזהה שבכלל לא עולה לך כעס, כי את לא מזוהה עם המחשבות. זה יותר שווה מאשר הרווחת פעם אחת. זה אומר להשתחרר מהכעס. ואם עולה כעס, זאת המתנה בשבילך. ואם את צועקת, זה מה שאת צריכה בשביל להתעורר ולראות, רגע, את מזדהה עם מחשבות. יש לך להתיר את ההזדהות. אז אם יש משהו אחד ללמוד, רק אחד, זה להתיר את ההזדהות. בדאו הוא מדבר, הוא בדאו דה צ'ינג, לארצו, כתב. If there's one thing to learn, is to unlearn. מה הוא אמר? להתיר, to undo it. זה הכל. אז כל השאר בעצם משאיר אותך גם עם רגשות אשמה, לא? וגם שאת בעצם לא בסדר, וגם את מפחדת לעתיד. שאולי זה עוד פעם יקרה. ואת יודעת מה? זה עוד פעם יקרה.
אז אם את יכולה לקבל את זה שזה יקרה ולדעת איך ללכת אחורה ולהתיר את זה, זה wisdom, זו חוכמה אמיתית. וזה אז משחרר אותך גם מזה. ובשביל זה יש להישאר hearing the knowledge. להישאר hearing the knowledge, reflecting, להעמיק לתוכו, ושהתודעה מיישמת את זה, ולהכיר במי שאתה. אני אקריא קטע, לפני שיש עוד שאלות, רק על מה בנון דואל, הוא כותב פה,